אחד הדברים האחרונים שפרסמנו בספרות הרפואית, בעצם המדעית הבינלאומית, עוסק בהשפעה של הסביבה הניתוחית. זאת אומרת, לקחנו מטופלים עם סרטן מעי גס ומטופלים שעברו ניתוחי בטן דומים במעי. עקבנו אחרי הסביבה התוך בטנית שלהם בימים שהם נשארו מאושפזים אחרי ניתוח. ומצאנו שמה שקורה בסביבה התוך בטנית אחרי הניתוח מאוד מאוד מעודד את ההתפשטות של הסרטן. בעצם קיים איזשהו חלון זמן שהוא מה שאנחנו קוראים סביב ניתוחי, פרי-אופרטיבי, שבו אפשר לנסות למנוע מהסרטן להתפשט. הצענו טיפול מסוים, שתרופה ביולוגית מסוימת, שחשבנו שהיא מועמדת שיכולה לעזור בתחום הזה. עשינו ניסויים בכמה עשרות מטופלים. התוצאות של הניסוי הזה באמת הראו שבשימוש סביב ניתוחי בתרופה הביולוגית הספציפית הזו, עיכב מאוד את היכולת של התאים הסרטניים להתפשט וליצור גרורות בחלון זמן הקריטי הזה שהוא סביב הניתוח. ההבנה של התהליכים נתקעה באיזשהו שלב מאוד מוקדם בניסויים בבעלי חיים, ואמרנו, אוקיי, אז בואו נחשוב, נהיה יצירתיים, בואו ננסה לראות איך אנחנו לוקחים את זה לשימוש במטופלים והבנה יותר מעמיקה של מה קורה בגוף האדם. זה הסתבר להיות בחירה מאוד מאוד מוצלחת שמצדיקה את עצמה, כי אני באמת מאמינה שאחרת אנחנו לא היינו מבינים את המנגנונים שהבנו באמצעות המחקר הזה, ולא היינו יכולים להציע תרופה, ובטח שלא תרופה שהסתברה כעובדת וכיעילה, שתצטרך להיבדק בעוד כמה מחקרים קליניים שיעשו בעתיד, אבל אנחנו בהחלט מצאנו כאן משהו שהוא פורץ דרך, שלא היינו יכולים בשום צורה ואופן למצוא בניסויים בבעלי חיים.